ראש ישראל דמוקרטית, ראש הממשלה בזמן אירועי הדמים של אוקטובר 2000, מתנצל היום בפני החברה הערבית על הרג 13 מפגינים מירי. אלה הדברים שהוא אומר אצלנו כאן לאסתי פרז ביומן הצהריים של כאן רשת ב'. אני אחראי לכל מה שקרה, כולל הדברים האלה, ואני באמת מביע עוד פעם צער והתנצלות בפני המשפחות, שהכאב שלהן הוא בטח לאין סוף, בפני הפצועים, בפני החברה הערבית וגם החברה הישראלית. פעלתי בשמה, היו שם נסיבות קשות ביותר, והאחריות בהחלט נדרשת. אני רוצה לקחת כולם, גם אזרחים ומאנשים שמבינים. אני רוצה לקחת אותך ברעיון הזה לעוד עניין. אני אומר לך עוד מילה, אסור היה שדברים כאלה יקרו, לא אז ולא היום. ואני בהחלט אומר לך שאני לא מסיר מעצמי את האחריות, ואני מאמין שאני יכול להיות חלק מהפתרון, ואני באמת מחויב לפעול לתיקון עמוק. מוטי גילת פרשננו, יערה שפיר כתבתנו הפוליטי מצטרפים, ערב טוב לכם. יערה, זה לא בא בחלל ריק, זה בא די בהזמנה, אם אפשר לקרוא לזה כך. אנדרסטייטמנט, כן. ברק במגעים עם מרץ, כמו שאנחנו יודעים, מאוד רוצה להתחבר עם מפלגת מרץ נוכח הסקרים, למשל הסקר שלנו שלשום, שמראה שהוא לבד לא עובר את אחוז החסימה. בין היתר נאמר לו שם בפגישות המסע ומתן, שזה דברים אלה יכולים לעזור, ומעבר לזה הם כנראה תנאי לחיבור, לפחות עבור חברי הכנסת כמו עיסאווי פריג', שכתב הבוקר מאמר בארץ, שבו הוא אגב פחות או יותר הכתיב לברק את נוסח ההתנצלות. הוא אומר, הנה, אם יש לנו את זה להראות, הוא אומר דברים, כן, אומר דברים שברק צריך לומר, וברק כעבור כמה שעות אכן אומר אותם לאסתי פרז אצלנו ברשת ב'. יש למרץ מהבחירות הקודמות קצת יותר ממנדט מהציבור הערבי. הציבור הערבי לא שכח לברק באופן ספציפי את אירועי אוקטובר 2000. והפחד היה שהציבור הערבי יברח לרשימה המשותפת שהיא מתארגנת. בוודאי אם תהיה רשימה משותפת, ולכן זה היה מאוד חשוב למרץ. אגב, אנחנו רואים אחרי האמירה הזאת של ברק שמתפרסמת, גם כבר חיבוק שהוא זוכה לו מעיסאווי פריג', חבר הכנסת, ממוסי רז, בן בריתו של פריג' בתוך מרץ. אפשר לברך על המוגמר, הריצ'ראץ' כבר מסודר. עוד לא. אני גם לא חושבת שזה יהיה ריצ'ראץ'. ברק הוריד את המחיר של עצמו בימים האחרונים, שוב נוכח הסקרים. אני לא חושבת שהוא ידרוש דרישות יותר מדי מרחיקות לכת. הוא מוכן להיות מקום עשירי, אנחנו קראנו, שמענו. אני לא חושבת שעשירי, אבל הוא לא דורש את המקום הראשון בוודאי. ויש מסע ומתן כזה, בוודאי הוא מקבל היום זריקת עידוד. מה קורה במפלגת העבודה, אפרופו העניין הזה, שסתיו שפיר מנסה בכל זאת לגרור את אמיר פרץ לתוך איזה קונגלומרט משמאל לכחול לבן, מוטי? קודם כל, סתיו שפיר משמיע קולות של עריקה, של אפשרות שהיא תערוק למחנה ברק. למרות שהבוקר שמעתי שהיא מכחישה את האפשרות. היא מכחישה, אבל על זה מדברים במפלגה, שמאוד ייתכן שאם ברק מתחבר עם מרץ, היא הולכת איתו ותחפש מקום בצמרת הרשימה החדשה המאוחדת המשותפת. עכשיו לגבי מרץ, אני מוכרח לומר לך, בראש הרשימה יעמוד ניצן הורוביץ, זה תנאי בל יעבור מבחינתו. גם לא יהיה ריצ'ראץ', לא יהיו 50% ו-50%. סמל ראשון ניצן הורוביץ, אם אני לא טועה, רב סמל מגלי צהל ניצן הורוביץ, אבל יוביל את הרמטכ"ל המאותר. נכון, יש שם בעיה, יש בעיה. אומרים לניצן, תראה, על פי הסקר, הרשימה המאוחדת בראשות ברק תקבל 10-11 מנדטים. לעומת זאת, הרשימה המאוחדת בראשותך תקבל 8-9 מנדטים. תחשוב על העניין. אבל נכון לעכשיו, כמו שאומרים לי במרץ, הסיפור הזה לא ילך למקומות רעים במובן של ריב על המקומות. חזרה לאוקטובר 2000, הראשון עולה על הר הבית, המהומות בשטחים פורצות, וגם בתוך ישראל, בתוך הקו הירוק, גם ביפו, גם בוואדי ערה, והמשטרה אז לא בוחלת באמצעים. יורה גם ירי חי, גם ירי צלפים, גם ירי גומי, ומפילה הרבה מאוד חללים. 11 חללים. 12, פלוס לדעתי ה-13 היה אזרח השטחים. ואהוד ברק עד היום לא הלך את כל כברת הדרך הזאת כדי להתנצל. הוא אומר, נכון, אני אחראי, לוקח אחריות, אבל לא ממש התנצלות. שמענו ממנו. נכון. תשמע, אנחנו לפני שבוע דיווחנו שהוא שוקל לבקש סליחה מהערבים על רקע אירועי אוקטובר שנת 2000. היה לחץ בפנים, בחצר שלו, זה עמד באוויר. היום בצהריים הוא הגיע לאסתי פרז ומימש, כלומר לימד אותנו שהוא החליט
להתנצל, לא לפחד, לא לחשוש. הוא כנראה הבין שזה באמת המפתח כדי להתחבר למרץ. כן. זאת הדלת שהוא יפתח. אם להתנצל, אז פה אצלנו, זה נכון. לפחות פה. Okay. והליכוד סונט בו ומפרסם הודעה שאומרת... מאוחר מדי, אתה רוצה, אני אקריא לך את הנוסח המדויק. אם להתנצל, להתנצל על כולנה כושלת שלך כראש ממשלה, על בריחה מלבנון. רגע, אני אקריא לך בדיוק. Okay. ההתנצלות הפתטית של ברק שלא משכנעת איש, נועדה רק למטרה אחת, לאפשר את חיבורו למרץ. אנחנו עדיין מחכים להתנצלות שלו על כך שהיה ראש ממשלה כושל בתולדות ישראל, שברח מלבנון וכן הלאה וכן הלאה. וכמובן שגם ג'פרי אפסטין מוזכר. גם ג'פרי אפסטין מוזכר, כמו בכל תגובה של הליכוד לגבי ברק. כן, אנחנו שומעים אגב תגובות דומות בנוסח מעודן יותר, גם מכחול לבן. גם כחול לבן סנטו בו על ההתנצלות המאוחרת.